בעיירה קטנה באירופה, בין רחובות צרים מרוצפי אבן ושוק הומי אדם, חי פעם אדם עשיר מאוד בשם מרקוס. מרקוס לא היה אהוב על ידי אנשי העיירה. הוא היה מאלה שתמיד ידעו איך להרוויח מכל מצב, ואיך ללחוץ על אחרים כשהם חלשים. באותה עיירה חי גם חקלאי מבוגר בשם אליאס. הוא היה אדם ישר וחרוץ, אבל השנה האחרונה לא רחמה עליו. הבצורת פגעה בשדות, הסחורה שלו לא נמכרה, והחובות רק הלכו ותפחו. בסופו של דבר, בלי שום ברירה, הוא לווה סכום גדול ממרקוס. בהתחלה, אליאס האמין שיכול להחזיר את החוב עם עבודה קשה, אבל הזמן חלף, היבול שוב אכזב, וכשהגיע מועד התשלום, לא היה לו אפילו חצי מהסכום להחזיר. לאליאס הייתה בת אחת בשם אנה. אנה הייתה מוכרת בעיירה בזכות תבונתה. היא לא דיברה הרבה, אבל מי שהכיר אותה ידע שכשהיא שותקת, היא בדרך כלל כבר רואה 3 צעדים קדימה. כשמרקוס הבין שאליאס לא יכול להחזיר לו את החוב, הוא לא מיהר לכעוס. להפך, הוא חייך חיוך זדוני. למחרת, בשעות הבוקר המוקדמות, הוא הגיע אל ביתם הקטן של אליאס ואנה. הוא עמד בפתח, ועיניו נעו לאט מן האב אל הבת. אליאס, אמר בקול חלק, אני אדם רחמן. אני לא רוצה לקחת ממך את השדה, וגם לא את הבית. אליאס הרים אליו מבט מלא דאגה, אבל לא אמר דבר. מרקוס המשיך, יש לי הצעה. אם אנה תנסה לי, אמחק את החוב. אנה קפאה במקומה. מרקוס היה מבוגר ממנה בהרבה. הוא היה יהיר, קר, ואף אישה בעיירה לא הייתה בוחרת בו מרצונה. אליאס החדיר כולו. מה פתאום? הוא אמר לבסוף. מרקוס משך בכתפיו כאילו ציפה לתשובה הזאת בדיוק. אם כך, נפתור את העניין בדרך הוגנת. מחר בשוק, לעיני כל אנשי העיירה, אביא תיק קטן, ואשים בו 2 אבנים, אבן אחת לבנה ואבן אחת שחורה. אנה תכניס את ידה לתיק ותשלוף אבן אחת. אם תשלוף את הלבנה, החוב יימחק, והיא תהיה חופשייה. אבל אם תשלוף את השחורה, החוב יימחק, אבל היא תהיה לי לאישה. אליאס, בלית ברירה, הסכים. ולמחרת התכנסו אנשי העיירה בכיכר השוק. המוכרים עצרו את עבודתם, ילדים טיפסו על חביות כדי לראות, והלחישה עברה מאדם לאדם. במרכז הכיכר עמד מרקוס, רגוע ובטוח בעצמו. לצידו עמד אליאס, שבור מדאגה, ואנה עמדה זקופה ושקטה. ליד רגליו של מרקוס היה שביל חצץ, מלא אבנים קטנות, בצבעים שחור ולבן. כולכם תהיו עדים, הכריז מרקוס. הוא התכופף, הרים 2 אבנים מן הקרקע, והכניס אותם לתוך התיק. אבל באותו הרגע ממש, אנה הבחינה במשהו. היא ראתה היטב את ידו. היא ראתה ש2 האבנים שבחר היו שחורות. לרגע אחד ליבה הלם בחוזקה. אם תחשוף אותו מול כולם, הרי הוא יכחיש. אם תסרב להשתתף, אביה יאבד את הכל. ואם תשלוף אבן, גורלה ייחתם. מרקוס הושיט לה את התיק. קדימה, הוא אמר, בחרי אבן. כל העיניים הופנו אליה. אנה הכניסה את ידה אל התיק, מיששה אבן אחת ושלפה אותה חוצה. אבל עוד לפני שמישהו הספיק לראות מה בידה, היא פלטה נשימה חדה ועשתה כאילו מעדה, מרוב לחץ. האבן נפלה מידיה ישר אל שביל החצץ. האבן התגלגלה בין עשרות אבנים אחרות ונעלמה. רחש עבר בקהל. אוי, אמרה אנה בשקט, והרימה את מבטה. כמה טיפשים מצידי. מרקוס צמצם את עיניו בחשד, ואז אנה הוסיפה, בקול רגוע וברור. בכל זאת, אין בעיה, הרי הפתרון פשוט. אם נבדוק איזה אבן נשארה בתוך התיק, נוכל לדעת איזה אבן אני הוצאתי. הכיכר השתתקה מציפייה. אליאס הרים את ראשו, אנשי העיירה החליפו מבטים, ומרקוס, בפעם הראשונה מזה שנים, לא ידע מה לומר. אם יסרב לפתוח את התיק, כולם יבינו שמשהו אינו קשורה. אם יפתח אותו, תיחשף האבן השחורה שנשארה בפנים. באיטיות, וכמעט בכוח, הוא נאלץ לפתוח את התיק.
אבן שחורה נפלה אל כף ידו. האנשים בקהל כבר הבינו, ואז התחילו הלחישות. אם כך, אמר זקן אחד מהצד, האבן שהיא הוציאה הייתה לבנה. נכון, אמרה אישה אחרת, זו הייתה העסקה. אליאס עצם את עיניו לרגע, כאילו גופו כולו נפרק מן המתח שנסע מאז אתמול. מרקוס עמד שם נוקשה, פניו חברות מכעס כבוש. הוא ידע שהפסיד. אנה הביטה בו ואמרה רק משפט אחד. יושר אמיתי, לא צריך טריקים, מרקוס. מרקוס לא השיב. הוא רק סגר את התיק, הסתובב ועזב את הכיכר, שמאחוריו המולת השוק חוזרת לחיים, אבל הפעם עם חיוכים שלא היו שם קודם. לפעמים, דווקא ברגע שבו נדמה שאין מוצא, מחשבה אחת צלולה שווה יותר מ1,000 מאבקים.